هاي بولينا، אנחנו כבר יותר משנה ביחד ולכן החלטתי שאני רוצה להכין לך את הסרטון הזה. אני רוצה להגיד לך שאני אוהב אותך. אני חושב שאת מדהימה, יפה, חכמה, ואני גאה בך. אני גאה בהישגים שהשגת בשנה האחרונה. אני גאה בעצמי שיש לי בחורה כמוך. אני מכיר אותך כבר 4 שנים. אנחנו כבר יוצאים יותר משנה, ואני יודע שאני רוצה לבלות איתך את החיים שלי. אז החלטתי להציע לך ניסויים ולעשות לך את הסרטון הזה, הסרטון שישאר לנו כמזכרת. כאילו, במקרה שתגידי כן. אם תגידי לא, זה יהיה קצת מביך. אז כדי שתגידי כן, החלטתי לעשות הצעת ניסויים מיוחדת. אני יודע שאת לא טסה הרבה לחו"ל. את גם לא עושה יותר מדי קניות. אז היום אנחנו נעשה גם וגם. כבר דיברתי עם ההורים שלך, שיביאו לך יום חופש מהעסק. וכרטיסים כבר קניתי. אז כדי לעשות לך יום מדהים, הייתי צריך לארגן כמה דברים. קודם כל, דיברתי עם רוי צברי, שהוא סטנדאפיסט אהוב עלייך. אז התוכנית היא כזאת. נינה, חברה הכי טובה שלך, צריכה לבוא ולקחת לך ליום קניות. ואז רוי צברי, בטעות, יפגוש אותך. ויגיד לך שזכית בים מתנות. מסגרת פרסומת שהוא עושה לביג אשדוד לטלוויזיה. בכוונה בחרתי סטנדאפיסט. רציתי שתהיה במצב רוח טוב, ושיהיה מצחיק. ובסוף היום, אחרי שקיבלת ים מתנות, אני אפגוש אותך עם המשפחה והחברים ואציע לך ניסויים. לקח הרבה זמן. הייתי צריך לדבר עם הרבה מוכרים ובעלי חנויות שלא הסגירו בטעות שזו הצעת ניסויים. אפילו הצלחתי לארגן שכל המצלמות הבטחה של הביג יהיו עלייך, כדי שאני אוכל לצרף את זה אחרי זה לסרטון. הייתי כל כך עסוק בארגון שכמעט שכחתי לקנות טבעת. אגב, טבעת. נכון יפה? רוצה את זה? תגידי כן. אני מאוד לחוץ, זה הולך לקרות בקרוב, ואני מקווה ששום דבר לא יתפקשש. כל החברים והמשפחה יהיו שם, ומי שרואה את זה, תאחלו לי בהצלחה. מתחם ביג החליט לעשות פרס ולבחור מישהי ולפנק אותה, ואנחנו עושים איזה פרסום ושיווק לביג פה, ואנחנו נעבור כמה חנויות, ואני רואה צברי, דרך אגב אני סטנדאפיסט, ביג שכר את שירותי לעשות צחוקים ובהלך כל הדבר הזה. אתם חברות טובות? כן, מאוד. כמה זמן? 10 שנים. 10 שנים? כן, 10 שנים. מתי הרבתם פעם אחרונה? יפה לו, יפה. ולך יש חבר וגם לך יש חבר? כן. יפה, אז אכלתי אותה, אה? פעם בסיפור. טוב! עכשיו ככה, ביג נתן לי רשימה של חנויות שאני יכול לתת לך מתנות בחנויות האלה בסכומי כסף גדולים. אוקיי. אוקיי? 20 שקל, 30 שקל, תוכל להתפרק. סתם, לא. 2,000 שקלים, 2,000 שקלים. היום הזכים ב-2,000 שקלים, ואנחנו נלך לחנות הראשונה, תראה מה? דריס, תעשי לו הלבשה, הלבשה, הלבשה של ה... של ה... טיטי טיטי, מה זה? איזה חלק זה היה? זה לא. זה לא. אוקיי. זה רק אם מישהו מת, אז לוקחים כזה.
בואי, לא סתם, אני צוחק הכל באהבה. ופרחים עוד היום, אני אתן למישהו חי. אם את רוצה לתת למישהו חי, אשריך, אשריך. רינה, אנחנו הולכים לחנות הראשונה, ואת תעזרי לה לבחור. זאת לא החנות. מתקדמים, זה לא החנות. זאת החנות, לא? זה לא אינטימה. זאת החנות! יאללה חברים, בואו ניכנס! טוב, תראי, זאתי הנתיחה שלנו היום. לא רק היום שלנו, אבל מתחם ביג היקר רוצה לפנק עוד הרבה מתנות, ואנחנו הגענו לחנות המקסימה הזאתי. תעזרי לה קצת, פנקי אותה קצת, תעשי לי אותה ככה גוד טיים, שככה בערב חבר שלה יבוא בעבודה ויגיד לא נתבייש, בנות, לא נתבייש. חזה זה דבר נפלא, אלוהים נתן אותו ונתן בערמות. לא, לא, תגידי את המעבין. לא, לא, תגידי לקחת אחריו. מאלפת. לא, עם פוש, עם לא, כאילו, עם צורה כזאת. יש לה, יש לה לריפול. ודרך אגב, חלק מהדין זה שהצלם בא איתך לחדר הלבשה, לבדוק את הסחורה, הכל בדיחה. יש לנו פה מצלמה קטנה שאת לא יודעת. זה בעצם כמו מיקרו. את רוצה לעשות את זאתי בשחור, היא גם ממש יפה. אחריו, את רוצה לי עוד דקות שזה... אני לא ישנה ב... אוי, זה כמו שקניתי. זה פשוט. לא נהדרת, תדעי, זאת תבוא לרשתיון. זאת ממש נהדרת. אני אומר, זה כמו אורז. זה ללכת עם ולהגיש בלי. אני ממש מרגיש כאילו שאין לי ציצי. אבל לבחור עצמו די כאילו, מה זה פרגל לעצמו? מה זה פרגל? אז תקבלת עכשיו אלפי שקלים, אתה לא? לבן באקסים! לבן באקסים! לבן באקסים! לבן באקסים! בואי נשמע, אומו יבוא ה... תביאו רוב בורים מהמקסימה שלה, לראות חברה שלה. כן, הם מאוד יפות, ממש. אנשים תמיד חושבים, דניס, שזה... בשביל הבנות לשבת עם דוד, זה לא נכון, זה בשביל הדברים. וכמו שאתה רואה, זה ספסל שמתאים לכל האורך. זאת אומרת, שהוא יכול לשאול פה. הוא יכול לשאול פה. בזמן שהיא בוחרת, עד שהיא בוחרת, מה אני מעט אומר? מה אני אמר לך? מה אני מעט אומר? מה אני אומר? אתה מקשיב? מה אני לא קנה לזאתי? הבעיה שזה לא תופס את הג'וק. ויש לנו אחר כך עוד 19 חנויות לבלות ביחד, ואחר כך אנחנו הולכים למלון, לספא, להתפנק, שקל מוחלט, אין דברים כאלה, שקל מוחלט, כמו חתן מקלח. יואוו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  שלום, נבו. נבו המקסים. מה שלומכם? הוא מומחה יין בעיר. לחיי החנות המקסימה ולחייך פולינה ויני, לחברות מקסימות. תודה רבה. מיקה, לא צריך להיות טיפה של חמיש או שבגדול זה לא משנה? טעים אבל. כל החצקית, תחזיק לי זה, דיר בלג, אם זה נופל פה, זה ירד לך. זהו. הנה, אנחנו נבוא המקסים. רגע. אה? לא, אחי, הכל טוב. כן, בטח. מה שקירה או לא? מה זאת אכפת?
הילה? הילה המקסימה וגלית שלי, איך קוראים לחנות? גליטה! גליטה! הילה המקסימה! אתה כמובן יש לך מקום לאכול, זה הכי לא יודעת, כל הכל חושבים שהולכים ואנחנו פה, סבבה? כן. יש לך מקום לאכול? אה? אה, סתם פה. עכשיו תקפצו עליי שתכם, תקפצו עליי שתכם. סתם זה. כן, אבל דניס פה והוא עושה לי יום כיף עם רוי. מה זה, זה החבר? זה החבר? כן. רוי סטנדאפיסט. רגע, מה היא אמרה? מה היא אמרה? היא אמרה שרוי התחיל לספר לי מה עובר עליה, שפגשה את רוי צברי. אני אומר, מה איזה רוי צברי? על מה את מדברת? ואז היא כן, וזכיתי בביג, ופה ושם. מאמי, מה זה שתיות עליה? אני עובד, כאילו, על מה את מדברת? ביי, תודה. במתחם היוקרתי הזה. איזו בקרה. ומה קורה לנו פה? יצא לנצח את הערב. אה, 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 ושאר לצידך בואי נשבע בשם אהבה הבת עינות לך בשעת החופה נו, בטח שאני אסכים לך פה יאללה, מלגע! ולנצח אשאר לצידך את תנסי לי אהובה את תהי לי לאישה ותתני לי את ידך ואשאר לצידך בואי נשבע בשם אהבה טבעת עינות לך בשעת החולה